בוא נבדוק אם אתה מהיר. כמו הווייב. כמו הסלקום של פייבר. של משפחה. רוצה להחליף תפקידים? את רוצה שאני אראיין אותך? אנחנו הולכים לשחק משחק ועוד יום המשפחה. אני הולכת להראות לך תמונות של משפחות מהסדרות של סלקום, ואתה צריך לנחש אותן. בוא נראה אם אתה מצליח. ווייט לוטוס, הלוטוס הלבן. זו דנה עדיני ואושרי כהן, אני לא מבין את מי אני רואה. האחרונים מביניהם? מי שהגיע האחרון, אני עוד לא הספקתי. אה וואו, זה ממש מהיר. כמו הווייפיי של סלקום. משחקי הכס. או, שנייה, סליחה, בית הדרקון. מה זה, בובספוג?